לכולן, איזה כיף שחזרתן לעוד סרטון שלי. אז היום הסרטון שאני הכי אוהבת, אתן הכי אוהבות, הסיילים התחילו, שופינג, החנויות נפתחו, תקשיבו כמה שהתגעגעתי לבוא לחנות ולקנות קצת ולמדוד. האמת שזרה די הפתיעו אותי, היו מלא סיילים ומלא פריטים שווים, וכשעברתי ליד החנות לא היה תור, אז אמרתי אוקיי, זה מלמעלה, אני חייבת להיכנס. והפריטים שאני מצאתי שם, אימאלה ואבאלה, אני כבר אגיד לכן שמה שיש לי לינקים אני אשאיר למטה, לרוב באפליקציה באמת לא נשארות כבר מידות, אבל בחנויות יש מלא מבחר, צריך ללכת ולחפש. אני אתחיל רגע מכמה פריטים שהם לא מזרה, כי באמת הרוב פה זה זרה, אז אני שנייה אראה לכם עוד כמה דברים שקניתי, גם מעניינים לא פחות, ונמשיך לזרה. אז קודם כל אני אתחיל מאדידס, קניתי את החליפה המהממת הזו, זו החולצה שהיא קרופ, אני כמובן מודדת לכם. אני מודה שהחולצה אולי טיפה פחות פרקטית, יותר טרנדית, אבל עפתי על זה ביחד, ולא יכולתי שלא לקחת את זה כסט. והמכנסיים זה פשוט בול מה שאני אוהבת בטרנינג, גזרה גבוהה, קודם כל אני גבוהה גם אני, והוא אשכרה מגיע לי עד סוף הרגל, אני 1.74 מטר, שזה לגבוהות שבינינו, כאילו הטרנינג המושלם. וגם המחיר שלו יחסית לאדידס, 400 שקל החליפה כולה, זה יחסית לא יקר, אז סופר שווה. והאמת שאני רוצה לקנות את המכנסיים גם בצבע שחור. את החולצה אני לא אקנה, כי כמו שאמרתי זה פחות פרקטי, אבל מכנסיים ממש אהבתי, ואני חושבת שאני אלך לקנות גם בצבע שחור. נעבור ל-24/7, אני מודה שזו חנות שאני פחות קונה בה בדרך כלל, אבל הלכתי לסופר פארם, זה היה מוקדם בבוקר, וזו החנות היחידה שהייתה פתוחה, וראיתי כזה שיש מלא פריטים שהם 2 ב-100. אז נכנסתי, עשיתי סיבוב, לא היו אנשים, זה היה נחמד, ומצאתי את החליפה המהממת הזו בצבע תכלת הפרפר כזה. זה לא תכלת חזק מדי, זה יהיה מושלם עם ג'קט או מעיל בצבע בז' או קאמל. אז זו החליפה, הבד מאוד מאוד איכותי, עבה, שבט מושלם, היה אותה גם בצבע ורוד עתיק ובצבע חום. בצבע חום האמת שלא נשארו כל כך מידות, אז די התלבטתי בין הוורוד לתכלת, בסוף הלכתי על התכלת. אז באמת כל החליפה יצא לי 100 שקלים, מה שכן באתר משום מה זה מופיע כל חלק ב-100 שקלים, אז אם יש לכם זמן הרבה יותר שווה לקפוץ לחנות, זה יותר זול, ואתן יכולות לקנות במחיר הזה 2 חליפות, אז חבל. פתאום תוך כדי שאני מצלמת אני מבינה שגם יש לי משהו מאסוס להראות לכם, אז אני אראה לכם את זרה ואז נסיים עם אסוס. זרה באמת אתן יודעות כבר, זו החנות האהובה עליי, אני כל כך אוהבת את הפריטים שם, אני כל כך אוהבת את הסיילים, יש מלא מציאות, אפשר להתלבש בסטייל ובזול. אז בואו נתחיל. מכנס דמוי אור גבוה עם חגורה, סופר מחמיא, המחיר 40 שקלים במקום 200, הזיה. הוא יושב כל כך יפה על הגוף, האמת שזה גזרה שהם מוציאים בכל שנה בכל מיני צבעים, הפעם עשו גם בדמוי אור, יש לי כבר מכנס כזה בצבע אדום, אבל כמובן שהשחור הזה יהיה לי כל כך יותר פרקטי. זה מצד אחד שחור, מצד שני זה דמוי אור, אז זה ככה משדרג ומקפיץ את הלוק. המכנס הבא גם כן דמוי אור, תראו את הצבע שמנת שלו, כל כך כל כך יפה, הצבע מדהים בעיניי, בשנייה שראיתי את זה כאילו חטפתי. המחיר גם כן 40 שקלים במקום 170, יושב מושלם, שוב פעם מכנס מאוד פשוט, מצד שני יש את האור שמשדרג, באמת עם שריגים בצבע חום, עם טישרט אפילו לבנה וסניקרס, זה הולך להיות כל כך יפה ביחד. הפריט הבא למען האמת לא מקטגוריית הסיילים, אבל ממש ממש אהבתי את הג'ינס הזה, והוא עלה 170, שהאמת לדעתי לג'ינס זה ממש סבבה, הוא יושב יפה, בדרך כלל דווקא ג'ינסים אני פחות מוצאת בסיילים, ממש לפעמים, אבל נראה לי אחלה מחיר לג'ינס שיושב יפה, באמת חסרים לי ככה ג'ינסים. אז אם יש לכם עוד המלצות, אני ממש מחפשת גזרה שהיא יותר מאם, פחות סקיני, כבר פחות מדבר אליי. מכנסיים, תקשיבו, אני מסודרת מבחינת מכנסיים, לקיץ, לסתיו, לחורף, אביב, מה מתקרב עכשיו אביב? סודרת. יש פה את המכנס הזה, מכנס אלגנט, שיהיה כל כך יפה עם הנעליים שאני תכף אראה לכם. המחיר שלו 80 במקום 270, האמת שאני טיפה צריכה לעצר אותו במותניים, אבל בעיניי, כאילו זה מכנס סופר איכותי, תראו מקרוב אולי, אתם תבינו. זה מהמכנסיים האלגנט המאוד איכותיים של זרה, באמת מרגישים על הבד, הוא שונה אפילו מהמכנסיים האחרים שלקחתי, מאוד מרגישים את זה. אז אפילו אם אני אוסיף עוד 40 שקלים אצל תופרת לעצר טיפה במותן, זה עדיין מחיר שהוא סופר שווה בעיניי. זה המכנס הזה, ומה עוד יש לי פה? עוד מכנסיים, רגע, נראה לי זה אחרונים.
אוקיי, מכנסיים אחרונים. זה המכנסיים, הם באמת יותר מתרחבים כזה, יותר משוחררים. הרגשתי שגם חסר לי כזה בארון. יש לי מכנס אלגנט מאוד יפה בצבע שחור. רציתי משהו טיפה יותר משוחרר. המחיר שלו היה 50 שקלים במקום 200, אם אני לא טועה. פשוט נפל פה הטיקט, ואני רק זוכרת שזה עלה 50. שוב, מרגיש סופר איכותי, יושב כל כך יפה, הולך להשתלב לי מושלם במלא לוקים. נעבור לסוואטשר שקניתי פה. סוואטשר מאוד קלאסי, צבע אפור בעיר, אפרפר כזה, ועם קריות בכתפיים. זה לגמרי משדרג אותו. סוואטשר הכי הכי פשוט, אני אשים אותו, הנה, אפילו עם המכנס השחור, אני אמדוד לכם את זה כמו שמדדתי בחנות. אבל תראו כמה שזה יפה פתאום ביחד. זה מאוד פשוט, אבל ממש ממש יפה. והמחיר שלו היה במקום 90-40 שקלים. עכשיו תראו, פה נגיד אין מדבקה, סתם המלצה שלי, אין פה מדבקה של סייל. מה שאני עושה כשאני נכנסת לחנות של זרה בסייל, אני פותחת את האפליקציה, יש להם שם את האופציה של הסריקה, ואני פשוט סורקת מלא פריטים שלא מופיע להם מבצע, ואני מגלה שזה במבצע, אז כאילו פשוט סרקתי את זה, אמרתי לא בא לי להוציא את זה 90 שקלים, בואו נראה אם זה במבצע, ראיתי 40, לקחתי. אז סתם כזה טיפ, אם בא לכם, זה ממש ממש נוח, זה מה שאני תמיד עושה. אוקיי, זה בלייזר היסטרי, תקשיבו, הרבה זמן שאני רוצה בלייזר שחור, הבנתי כזה שחסר לי, לא יודעת איך, אין לי בלייזר שחור, אני מתה על בלייזרים, ואני מאוד אוהבת את הבלייזרים של זרה, הם מאוד איכותיים, ואז ראיתי את היפיוף הזה, תקשיבו, קודם כל, זה מהבלייזרים היקרים שלהם, הוא עלה 570, מחיר התחלתי, אני קניתי אותו ב-100, עכשיו, האמת, התמזל מזלי, המחיר שלו מתומחר 200 והם טעו במדבקה, הם שמו 100, אז אם יש מחיר מסוים על הטיקט, אז לפי החוק אמורים למכור לך במחיר הזה, אז היא פשוט שינתה לי את זה בקופה ל-100 וזהו, והבלייזר כאילו היסטרי, יושב מושלם עם הקריות בכתפיים, בול הגזרה שאני אוהבת, בול במידה שלי, כאילו הוא חיכה לי שם, לא ראיתי עוד כאלה האמת, אין, תמיד צריך לחפש ולחפש. עוד פריט שהאמת במחיר מלא, אבל המחיר ההתחלתי שלו די סבבה, יחסית כאילו לפריט עצמו. מעיל כזה, אוברסייז, צבע אפור בעיר, גם משהו שכזה אין לי עדיין. זהו, לקחתי מידה מדיום, סופר שווה, אני מתה על מעילים כאלה. זה באמת פריטים שאני ממש לא מתקמצנת לקנות, כי אני רואה שהם משמשים אותי שנים קדימה, מעילים קלאסיים ארוכים, זה דברים שאני משתמשת כל שנה, אז זה משהו שאני ככה באמת לא מתקמצנת וקונה. עוד פריט, אל תצחקו עליי, זה די דומה לבלייזר הקודם, אבל זה עוד בלייזר שחור, אבל הגזרה שלו יותר קצרה כזה, ואני אגיד לכם מה, המחיר שלו היה במקום 200 שקלים 60 שקלים. אז לא היה לי בלייזר שחור, ועכשיו יש לי שניים, מקווה שאין רעש מבחוץ. אז הוא גם ממש ממש יפה, אני אוהבת את איך שהוא יושב. ונראה לי שהגענו לפריט האחרון מזרה. אני תמיד אומרת לכם לחטט במחלקת גברים, ושימו לב מה מצאתי. תראו את הכובע ההיסטרי הזה. מי מנחשת כמה הוא עלה? 30 שקלים במקום 170. אתן קולטות? איזה יפה הוא. כאילו אפילו סתם לתמונות כזה, אני אשים אותו. זה 30 שקלים, בנות. כאילו גם זה של בנים, מה? לא יודעת. זהו, אז אני מה זה מרוצה. נעבור לשני זוגות נעליים שיש לי מאסוס, גם סופר שווה, ונסיים את העול המושלם הזה. תקשיבו, זה העול הכי כיפי שהיה לי בתקופה האחרונה, אז אני מביאה את הנעליים ואני באה. פתאום אני אומרת, למה הזזתי את השיער אחורה כל הסרטון? הבאתי את הנעליים. קודם כל זה הגיע ממש ממש מהר, תוך שבוע וחצי, אפילו פחות, תוך 9 ימים, זה היה אצלי. שני הזוגות עלו לי, אני לא זוכרת כמה כל אחד, אבל שניהם יצאו לי 190 שקלים. גם כי היו מבצעים, גם כי הפכתי לרובל והסברתי את כל השיטה איך מוזילים, עשיתי על זה גם סרטון, אז אם לא ראיתן ואתן לא מכירות, לכו לראות. זה ממש מוזיל משמעותית את הקנייה. והיה 25% הנחה עם איזשהו קוד קופון כזה שהיה להם כמה ימים. אז זה המגף הראשון שלקחתי, תראו כמה שהוא יפה, תראו פה, אני מאוד אוהבת את הצורה שלו פה מקדימה, את איך שהעקב, רגע אני אנסה כאילו להראות לכם,
זה מאור אמיתי, לי יש עצם גבוהה, אז זה טיפ טיפה לוחץ לי פה, אני מקווה שזה יתרחב בגלל שזה מאור, אז שזה יקבל את הצורה של הרגל, זה בדרך כלל קורה. והוא כל כך יתאים לי עם המכנסיים שקניתי, שהם כזה מתרחבים טיפה, יותר ישרים. זה הולך להיות מושלם ביחד, תכלס, בשביל זה קניתי את המגפיים האלה, כי רציתי משהו שיהיה לי לסגנון הזה של המכנסיים. ועוד מגף שקניתי, באמת ככה, יותר ליום יום. הוא כן טיפה צ'אנקי, אבל הרבה יותר קלאסי ועדין. יש פה את הסרוכים האלה גם, מאוד אוהבת את הצורה מקדימה. סופר קלאסי, יתאים לי למלא מלא לוקים. והמחיר, כאילו בואו, 190 שקל לשני זוגות מאור אמיתי, אני לא אמצא את זה בחיים, גם לא בסיילים של הסיילים של הסיילים בארץ. זהו, אז זה הפריטים ככה מאסוס. וזהו, זה העול קניות, האמת שאני כל כך כל כך מרוצה. המחירים באמת סופר נגישים, דברים קלאסיים שישמשו אותי שנים קדימה לדעתי. זה הזמן לספר לי איזה פריט הכי אהבתן, תרדו לתגובות למטה, תכתבו לי מה הכי אהבתן. כמו שאמרתי, אם יש לי לינקים לפריטים מסוימים, אני אשאיר לכם בתיבת המידע. כנראה שחלק מהדברים כבר לא יהיו במלאי, כי פשוט תלכו לזרה, לכו, יש סיילים ופשוט אתם תמצאו מלא דברים, אני בטוחה. זהו, אם אתן עדיין לא רשומות במקרה לערוץ, זה הזמן להירשם, להשאיר לייק, להשאיר תגובה. אני אוהבת אתכן מלא ואנחנו ניפגש בסרטון הבא. ביי ביי.